אהלן חברים, מה נשמע? בסרטון הקרוב אני הולך להראות לכם איך מתקינים את תוכנת המג'יק פרינט של אלייב למחשב שלכם. בסרטון הזה נראה איך עושים את זה לגרסה של Mac, ובסרטון אחר ראינו איך עושים את זה למערכת הפעלה של Windows. הקישור להורדה נמצא בכל מיני מקומות, הדרך הכי קלה למצוא אותו זה דרך אתר התמיכה שלנו, דרך החלק של מדריכים, תוכלו לראות התקנת שרת ההדפסה, ובעצם לראות פה את הקישור. נלחץ על הקישור ונגיע לאתר ממנו מורידים את זה, ובעצם נבחר בגרסה של המק. נשמור את הקובץ במחשב, ובינתיים ניתן לו לרדת, הנה הוא ירד, נפתח אותו, ובעצם מה שנצטרך לעשות, כמו בכל התוכנות אצל מק, זה בעצם לגרור את הקובץ אל תיקיית האפליקציות. במקרה שלי הוא כבר קיים, אז נבטל את זה, ובעצם ברגע שמרתם את זה, תוכלו להיכנס לתיקיית האפליקציות שלכם, או על ידי החיפוש במחשב, לעשות Live Magic Print ולפתוח אותו. אצלי הוא גם בעצם שמור פה בדוק, ממליץ לכם לשמור אותו לגישה נוחה, נלחץ עליו ובעצם ייפתח לנו. הדבר שבעצם נצטרך לעשות, כמו שאתם רואים כאן, זה לסרוק את הברקוד עם המכשיר איתו אנחנו רוצים להתחבר. אז נפתח כאן את האייפד או את האייפון, מה שנוח, ובעצם נרצה לסרוק את הברקוד, ובום, יתחבר בצורה אוטומטית. השורה כאן מראה לנו שאנחנו מחוברים, הכפתור כאן בעצם מאפשר לנו לגשת להגדרות המדפסת ולשנות אותם. דרך שרת ההדפסה הזה אנחנו בעצם יכולים להדפיס בצורה אוטומטית מהאייפד שלנו, או מהאייפון, או מכל מכשיר שנרצה. יש לנו כאן קישור לאתר התמיכה, וכאן מדריך לבעיות נפוצות, שנדבר עליהם בסרטון אחר. תודה שהייתם איתי, ובהצלחה.